העניין הזה, בנק ישראל פרסם השבוע באופן רשמי איך יראו השטרות החדשים של 20 ו-100 שקלים, מה ששוב עורר את המחאה על היעדרן של דמויות ממוצא מזרחי על השטרות. ברדיו קול חי החליטו לעשות מעשה, התחזו לשר אריה דרעי והתקשרו לנזוף בנגידת בנק ישראל קרנית פלוג, כך זה נשמע. מכיוון שאנחנו מדברים פה היום על השטרות החדשים, ועוד פעם אני רואה, שוב פעם אני רואה רחל ולאה גולדברג וכל הדברים האלה, הגיע הזמן אחת ולתמיד שאנחנו נפתור את הדבר הזה. ההחלטה על סדרת השטרות האלה התקבלה לפני בערך 6 שנים. אני אומר, שטרות זה דבר חשוב, זה דבר שכסף, זה דבר שסופרים אותו, ואני אומר, אם לא סופרים אותנו, למה שאנחנו נספור אותם, כן? אם אף אחד לא סופר אותנו, למה שאנחנו נספור אותם? וכי חסרים לנו אנשים, וכי חסרים לנו באמת מגדולי האומה שלנו, של הספרדים, שאנחנו צריכים ללכת כל הזמן ולמצוא אותם, את אותם דמויות על גבי השטרות? נו באמת. כבוד השר, הרי שוחחנו על זה לפני נכון, ואני זוכר, נכון. הנושא הזה, כמו שגם אמרתי לך אז, הנושא הזה הוא החלטה שהתקבלה לפני כמה שנים. אני לא יכולה במחי יד לשנות אותה. שאלה אם אני יכול לבוא לציבור שלנו ולומר ולהבטיח שבעזרת השם בשטרות הבאים כן יהיו דמויות מזרחיות, כדוגמת למשל רבי יהודה שוקרון שהוא היה מגדולי המשוררים, או רבי משה חבושה, דברים בסגנון הזה. אני קשובה לרגישויות ואני בהחלט מודעת לזה. שלום לאלעד כהן ויהודה שוקרון, מגישי התוכנית טובים השניים. מי אחראי לחיקוי מביניכם? אמרו לנו בהתחלה שאנחנו באים לראות את קרן, כן? לא ראיתי אותך בהתחלה, חשבתי אולי את שקופה, כן? אבל בסופו של דבר הכל בסדר, נו. אבל אני בתור ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני תמיד מרגיע אותו, אני אומר לו, לא היה כלום ולא יהיה כלום. אריה, תמשיך הלאה. אתה אריה. אלעד, נראה לי שאתה מתחזה כאן. אין מצב שזה לא אריה דרעי האמיתי. אתה רק עכשיו מנסה לעשות יחסי ציבור על הסיפור הזה. כן, האמת שלא יאומן, זה גרר אחריו באמת תגובות מדהימות, אבל רק הערה קטנה, זה לא לנזוף כמו שהגדירו את זה בהתחלה, זה היה באמת קטע בהומור. קרנית פלוג עשה עבודה נפלאה ומעולה. אוי, עכשיו כבר הפכתם להיות מחכיינים לדיפלומטים. דיפלומטים. אבל תשמעו, אתה יודע מה, אני שמעתי את הקטע הזה, ואמרתי, באמת שאי אפשר להאשים לא את הנגידה ולא את המזכירה שלה שהעבירה את השיחה, כי אמרו לי שאפילו אחת מבנותיו של אריה דרעי שמעה את ההקלטה ואמרה שהיא לא הייתה מבדילה בינה לבין אבא שלה. על זה אמר שי כלב ומהגשש, שאתמול נגיד שהייתי, היום הייתי נגיד, ואתמול נגיד שהייתי. אנחנו עושים, באמת ליישר את העניין, ברשותך אלעד, לדייק בפרטים במסגרת התוכנית של מנחם טוקר הגדול, שגם מוכר לנו מערוץ 2, יש תוכנית שנקראת טובים זמן אוויר כמובן בין 2 ל-4, ולאחר מכן טובים השניים, שזה בעצם רצועה, סטריפ כזה, של 3 שעות ברדיו קול חי, שבו אנחנו משדרים פאן למאזינים, דתיים, חילוניים, חרדים וגם חילוניים דרך אגב. אז ככה שזה במסגרת כל המתיחות והמערכונים והחיקויים שאנחנו עושים, יש כלל דמויות, כמו ששמעת כבר את ביבי נתניהו, יש את בוז'י הרצוג אם תרצי. אני רוצה להגיד לך, את עושה קרן מרציאנו עבודה נפלאה, אין לי ספק, שאני אהיה גדול, אני אהיה ראש ממשלה. זו תכלית הסאטירה של הציבור. אבל אני חייבת להגיד לכם שהוצאתם ממנה גם איזה סוג של כותרת כלכלית, אם חשבנו שיש איזשהו סיכוי לשטר של 500 שקלים, אז היא אמרה בשיחה שאין, בואו רגע נשמע. זה נכון. השטרות המאוד גבוהים הם כלי שמשמש להלבנת הון, והמגמה בעולם היא לצמצם, להוריד את הסכומים של השטרות ולא להעלות אותם. תגידו, היא נפגעה? קיבלתם איזה שהם ריקושטים מבנק ישראל? האמת שאין לי מושג, אנחנו מאוד מאוד מקווים שלא, ואני אגיד לך את כל האמת, קרן, אני כאילו באיזשהו שלב, תוך כדי, במהלך השיחה, כבר הרגשתי שאני כאילו נבוך, אם את שמה לב ומדברת ואני שותק, ואני כבר אומר, וואו, לא נעים לי כבר. מאיפה הבאתם? אבל את מי זה היה? משה חבושה? משה חבושה זה הפייטן, ויהודה שוקרון זה המתוק הזה גדול המשוררים במרכאות, הוא פשוט נראה שאנחנו פרטנרים תמיד בתוכנית ברדיו וגם במופעים בחוץ. מר דרעי, יש לך משהו להגיד לסיום? אני חושב שתתני לי בכלל להשלים משפט, כן, עוד לא אמרנו שום דבר, עוד לא התחלנו, את כבר רוצה לסיום, כן? אבל אני באמת שמח שקרן לוקחת את כל הדברים הללו באווירה טובה, כן? ומכיוון שאנחנו נמצאים פה, זה הזמן לאחל לכם שתעשו רק דברים טובים בעזרת השם ורק בשמחה. וגם אמיר פרץ, שתצליחו בכל מכל. טוב, כמה דמויות קיבלתי, ביקשתי רק אחד. תודה רבה לשניכם. תודה. תודה.